ביוטיוב. אני אסביר לכם איך משחקים במשחק פידינג פרנזי. זה משחק של דגים שאוכלים דגים. תראו, זה האחד ויש את השתיים, דלוקס. אני אראה לכם, משחקים בשתיים, תראו. הנה אני אסביר לכם. אתם פשוט זזים עם העכבר ככה וצריכים לתפוס את הדגים שרשום לכם שאתם יכולים לאכול אותם, וככל שאתם מגיעים אתם גודלים ויכולים לאכול את הדגים שאכלו אתכם. תראו, זה משחק של פופקאפ. לי קוראים 210. ראיתם? תראו, אני זה ואני אוכל כאלה, וככל שאני גדול אני יכול לאכול גם אותם. תראו. ראיתם? הוא אכל אותי. תראו, אני אהיה גדול בשביל להראות אתכם שאני אוכל לאכול. ראיתם? ראיתם? יש מלכות כאלה. הן יכולות לאכול אותי. ראיתם? עכשיו אני יכול לאכול את המלכות. אני יכול לאכול הכל.